האגף השמאלי, מצילה למתפרץ אליו, כל מה לוקח את הביטה, הכדור הזה בקורה, זה צריך להיות הראשון, הנה הראשון, 1-0, לזכותה של מכבי חיפה. של קטן, מקבל בחזרה, והכדור הזה נכנס, הנה שלומי ארבל, לא טוב, דוידוביץ' עצר את זה. גולסה בתוך הרחבה, מחכה לכדור, אבל פנטיני מנסה ומצליח וכובש את השני שלו במשחק, וממצב של לימון הוא עושה מזה לימונדה. הנה אני פתן, נעשה לימון, והכדור אתה מבנה, שלומי ארבלמן, 1-1. והכדור הזה טוב, עכשיו לבסיק, בסיק דרך שער, בסיק לא גולש, אני לא חושב. בואו נראה את ההזדמנות עכשיו של קאטה לעשות 1-0. הנה זה מבחיר 1-0. עם הראש למנוע שער משומע, איזה שער ענק! אייל משומע, ברגל ימין, נותן למכבי חיפה את המקום הראשון בטבלה! איזה פצצה ברגל ימין! ולהרשית, הנה רפאלו, וזה עולה פנימה! שער חמישי העונה של ליאו רפאלו, כולם חשבו, גם אני, שהוא רוצה להפוף את החומה. פסואן, ברגל שמאל שלו, כדור טוב, ודוידוביץ' עוצר, וגם לוקח את זה. רפאלו, ורפאלו חייב לספק בעיטה טובה לשער, רפאלו! והנה הראשון של מכבי חיפה! מכין את הרגל לשער ראשון העונה עבורו, הנה קאטה! הנה חרזי, משאיר את זה לרפאלו, ויכול לבעוט מכאן רפאלו! 2-0! ליאו רפאלו כובש את השער השישי שלו העונה. כדור יוצא החוצה לקיאל, והנה זה בא, הנה זה בא, וזהו ימין קטן ב-1-0 עם סיום הדקה ה-61. התקפה מצוינת של חיפה, משחק מסירות מדויק, וימין קטן במקום שהוא צריך להיות, מול השער, מוכן לרגל ימין, הרגל הטובה, תראו את זה. גולסה נותן לקטן, קטן נותן את זה ימינה עכשיו, פנטני. רפאלוב נכנס, רוצה את הכדור הזה לרגל, משאיר את זה, והכדור הזה בפנים, וזהו פנטני, ב-1-0. יש חריגה. עצה קטנה, אז הוא חותך לעבר השער, והנה הגול! זהו מירן קיאל שכובש ב-2-0 למכבי חיפה בדקה ה-76 של המשחק. הנה סיום המשחק, מכבי חיפה אלופת המדינה ל-2008-2009, אליפות 11.